הושיע את עמך, וברך את נחלתך. שלום לכולם, אנחנו בשיעור גאולה ומשיח. אנחנו נדבר עכשיו על מה יהיה בעצם כשמשיח יבוא. אחד העדויות לכך מביא לנו הרמב״ם בספרו היד החזקה בהלכות מלכים. הרמב״ם כותב ככה, דבר מעניין. באותו זמן, ולא יהיה עסק כל העולם, אלא לדעת את השם בלבד. זאת אומרת, אנשים יעסקו בעניינים רוחניים, אנשים ידעו דברים מאוד מאוד גבוהים ועליונים שקשורים עם המציאות של הקדוש ברוך הוא בכל העולמות. ולפיכך יהיו ישראל חכמים גדולים ויודעים דברים מסתומים. זאת אומרת שישראל, בני ישראל, עם ישראל במיוחד, ידעו דברים מאוד מאוד עמוקים ונסתרים בתורת הקבלה ועשות דברים שנקראים בעצם ידיעת אלוקות. ובאותו זמן עם ישראל יגיע לדרגות רוחניות מאוד מאוד גבוהות. וישיגו דעת בוראם כפי כוח האדם, שנאמר כי מלא הארץ דעה את השם כמים לים מכסים. זאת אומרת ישראל ידעו ויגיעו לדרגות מאוד גבוהות, שכמו שהמים מכסים את כל הים, אז ככה כל העולם יתמלא בדעת, באלוקות, ברוחניות, בלימוד אמונה, בלימוד חוכמה אלוקית. וזה יהיה מצב שבאותו זמן, כנראה, כמו שאנחנו רואים, לא יעניין אף אחד כמה אוכל יש וכמה מעדנים נמצאים. הרמב״ם אומר לנו בעצם על אותה תקופה שבאותו זמן המעדנים יהיו מצויים כאפר. אחד ההסברים בזה, שמבחינתנו, רוב המעדנים והשפע שיהיה בימות המשיח, שהולך להיות שפע גדול, יהיה בשבילנו כאפר. לא נעניין, זה לא יעניין אותנו, כמו שאפר לא מעניין אותנו כרגע, כל המעדנים וכל המאכלים, זה לא ידבר אלינו, כי מה שידבר אלינו זה ללמוד את תורת החסידות, וללמוד אלוקות, ובעזרת השם, על ידי שאנחנו מתחילים כבר עכשיו בתורת החסידות, על ידי זה אנחנו מקדימים ועושים הכנה, לקראת זה שמלך המשיח יבוא וילמד תורה את כל העם. וכל זה יהיה תכף ומיד ממש בעזרת השם. הושיע את עמך וברך את נחלתך, אוי ובן ובן ובן.